אז בואו נדבר על משהו שהוא ממש לב-ליבו של כל הסכם גירושין בישראל. השאלה הזאת, מי בעצם מחליט בסוף? הזוג שחתם על החוזה, או שהמדינה יכולה פתאום להתערב? אנחנו הולכים לראות איך הקרב הזה, בין החוזה הפרטי לבין טובת הציבור, משפיע, ובצורה דרמטית, על החיים של ילדים. וזו לא שאלה תיאורטית, ממש לא. זו דילמה אמיתית כזאת שבתי המשפט בישראל התחבטו בה במשך שנים. מה קורה, תחשבו על זה רגע, מה קורה כשהסכם גירושין שנחתם בהסכמה מלאה של שני הצדדים פוגע בסוף בילד? למי מקשיבים אז? אוקיי, אז בואו נבין את לב העניין. כל הסיפור הזה יושב על קונפליקט, התנגשות חזיתית בין שני עקרונות יסוד ענקיים של מערכת המשפט שלנו, ושניהם, חשוב להגיד, סופר חשובים. אז יש לנו פה שני כוחות. מצד אחד, עיקרון קדוש כמעט, חופש החוזים. מה שחתמתם עליו, אתם מחויבים לו, פשוט. אבל מצד שני, יש את החובה של המדינה, של בית המשפט, להגן על החלשים. ואת מי צריך להגן יותר מילדים? והמתח הזה, בין שני הענקים האלה, עמד להתפוצץ. והכל בגלל סעיף אחד, קטן, אבל גאוני ומרושע. וכאן אנחנו מגיעים למלכודת. הקונפליקט הזה התפוצץ סביב סעיף שנקרא סעיף השיפוי. פתאום הוא התחיל לצוץ בהמון הסכמי גירושין. על הנייר הוא נראה לגמרי בסדר, חוקי למהדרין, אבל בפועל הוא יצר מלכודת אכזרית, כזאת שנועדה בעיקר לאמהות. בואו נבין רגע את האבסורד, זה פשוט לא יאמין. הסעיף הזה אומר דבר כזה, אם האמא תלך לבית משפט ותצליח להגדיל את המזונות למען הילד שלה, היא תצטרך לשלם לאבא מכיסה הפרטי את כל ההפרש. בעצם מענישים אותה על זה שהיא דאגה לילד שלה. מדהים, לא? התוצאה היא שהאמא פשוט נקרעת. היא נלחדת בין הצורך הבסיסי של הילד שלה, לבין הפחד מחוב ענק ומשתק לגרוש שלה. זו בחירה בלתי אפשרית, והדילמה הזאת היא בדיוק מה שהציתה את כל המאבק המשפטי המטורף הזה. ומה שקרה מכאן והלאה זה פשוט משחק של חתול ועכבר. משחק שחמט משפטי שנמשך עשורים. מצד אחד, עורכי דין שממציאים כל פעם טקטיקות חדשות ומתוחכמות כדי לעקוף את הפסיקות, ומצד שני, בתי המשפט, שכל פעם צריכים למצוא תשובה חדשה ולהתאים את הכללים מחדש. וכאן אפשר לראות ממש את האבולוציה של המלחמה הזאת. זה ממש כמו סרט מתח. בהתחלה, שלב ראשון, בית המשפט אמר לא. אי אפשר לוותר על זכויות הילד, ופשוט ביטל את המזונות הנמוכים. אבל אז, שלב שני, הגיע מהלך הנגד. עורכי הדין המציאו את סעיף השיפוי. פתאום, האמא חייבת לשלם לאבא. בית המשפט ניסה פתרון ביניים, שלב 3, את הלכת עד שתעשיר. כלומר, האמא תשלם רק אם היא תהפוך לעשירה. אבל אז, שלב 4, מלכודת חדשה. הכניסו ערבים להסכם, כמו הסבא והסבתא. בשלב הזה, בית המשפט הבין שפשרות לא יעבדו. וזה המהפך הגדול, שלב 5. הוא פשוט התחיל לפסול את כל סעיף השיפוי. נקודה. וזה, כמובן, הוביל לשלב 6, שבו כל התופעה הזאת פשוט חוסלה. המאבק הזה, כל השלבים האלה, התנגזו לכמה פסקי דין מרכזיים, כמו קוט ובבאיה, שהפכו לשדות קרב ממש. וכדי לנצח בקרב הזה, בית המשפט הבין שהוא חייב לשלוף את נשק יום הדין המשפטי שלו. וכאן מגיעה נקודת המפנה. זה הרגע שבו בית המשפט אמר עד כאן. הוא לקח עיקרון משפטי ישן, קצת מאובק, אבל סופר חזק, ונתן לו חיים חדשים ומשמעות אדירה. הנשק הזה נקרא תקנת הציבור, ומה זה אומר בעצם? זה מין קלף ג'וקר של מערכת המשפט. זה עיקרון שמאפשר לשופטים להסתכל על חוזה, אפילו אם כולם חתמו עליו בהסכמה, ולהגיד שמעו, החוזה הזה כל כך פגני, כל כך מנוגד לערכים הבסיסיים של החברה שלנו, שהוא פשוט בטל ומבוטל, אין לו תוקף. ובפסק הדין המכונן הזה בפרשת בבא באיה, בית המשפט אמר את זה הכי ברור שיש. הסכם שכל המטרה שלו היא לעזור להורה להתחמק מהחובה הכי בסיסית שלו, לדאוג לילד שלו. הסכם שהופך את טובת הילד לקלף מיקוח בגירושין. הסכם כזה הוא פשוט נגד תקנת הציבור. הוא לא מוסרי, ולכן אין לו שום תוקף משפטי. אבל רגע, למה בעצם בית המשפט הרגיש שהוא חייב להתערב כל כך חזק בחוזה פרטי? כאן נכנסת לתמונה התובנה של פרופסור שחר ליפשיץ, שמסביר שכל הסיפור הזה חושף אמת הרבה יותר עמוקה, על איך אנחנו בכלל צריכים להסתכל על חוזים בתוך המשפחה. הטיעון של פרופסור ליפשיץ הוא פשוט וגאוני. הוא אומר, אי אפשר לקחת הסכם גירושין ולהתייחס אליו כאילו זה חוזה עסקי בין שתי חברות. למה? כי הסיטואציה, הנסיבות, הן עולם אחר לגמרי. תחשבו על זה. הסכמים כאלה נחתמים בשיא של משבר רגשי, בלחץ מטורף. הרבה פעמים יש פערי כוח אדירים בין בני הזוג, וצריך לקבל החלטות שישפיעו על כל החיים. לפעמים אפילו עצם מתן הגט הופך לכלי לסחטנות. בדיוק בגלל זה הוא אומר, התפקיד של בית המשפט הוא להיות הרבה יותר ערני, לבדוק את ההסכמים האלה בשבע עיניים, ולוודא שהצד החלש יותר לא נוצל.
אז בסופו של דבר, מה הלקח מכל המאבק המדהים הזה סביב סעיף השיפוי? הלקח ברור, בית המשפט יכול, והוא גם יעשה את זה, להתערב כדי להגן על ערכי צדק בסיסיים. הצדק לא נעצר על מדרגות בית המשפט, הוא חייב להיכנס גם לתוך ההסכמים שמעצבים את העתיד של משפחות שלמות. וכל הסיפור הזה משאיר אותנו עם שאלה אחת גדולה, שאלה שהיא אולי הכי חשובה פה. איפה בדיוק עובר הגבול? מתי זה לגיטימי שהמדינה תתערב בהסכם פרטי בין שני אנשים, ומתי היא צריכה פשוט לכבד את מה שהם החליטו, את חופש החוזים שלהם, גם אם זה נראה לנו, מהצד, לא הכי צודק. זאת שאלה שאין לה תשובה פשוטה.